שלום לכולם והגעתם לעוד פרק של Let's Play טנקי אונליין בטנקי אונליין. הפרק יהיה כ-4 דקות ואנחנו במשחק מאוד מותח. אני משחק בו כבר כמה זמן ואז פתאום קלטתי שאני צריך לצלם אותו וזה כבר שש. הפרק הזה מאוד מותח בגלל שכל אחד, מהקבוצות, כאילו כל קבוצה טובה מאוד ו... לכל קבוצה יש יתרון משלה, זה ש... כל קבוצה פשוט טובה במשהו, אז כל שחקן טוב במשהו אחד, ובסוף הכל כולם טובים בבת אחת, וככה זה. אבל יש פה הרבה חלשים, כגון כל מי שעם וואספ M0, וואספ M1, הורנט M0 והורנט M1 וואספ M2, אני קורא להם חלשים. הורנט M2, אני לא קורא לו חלש. אל תיקח את זה, אני צריך את זה. ואו שלי יש לאגים או שיש להם. לא, יש להם לאגים, לי אין. כי הסתכלו, זה סתכלו, זה עובד עכשיו חזק, חלש, ולמה נפלת הגאון? תמות. עכשיו תן לעבור. יופי. יש לנו את האמיצים שכל הזמן לוקחים את הדגל, לא אני, כי אני לא לוקח דגל לקבוצות חזקות, או שכן. תלוי באיזה מצב אני. עכשיו אני צריך איכשהו להיפטר ממנו, מהסמוקי, ומכל שאר הטנקים שנמצאים שם. בקבוצה הזאת יש הרבה שחקנים. אוקיי, נראה לי אנחנו תקו לגבי השחקנים. ביי ביי. דאבל קיל. מה אני אמור לעשות? אין לי יריעה. תן לי את הטעינה, כמה זמן עושים את הפרקים האלה, הכל רק מכיוון שלימודים, יש לי עומס לימודים, הרבה מבחנים דווקא. עוד מעט מחצית יש לנו, אז המחצית קצת תשחרר ממני את המשימה. איי איי. לא, שום, אל תיגע בדגל, אל תחשוב אפילו לקחת אותו. יש כל הזמן סמוקי אחד שכל הזמן, יש הרבה פריזים. הרבה פריזים יש בקבוצה היריבה. זה די חיסרון לנו, אבל אם אני אקח צבע נגד פריזים שזה לבה, 15% מפריז, כי בקושי יש לייזר אם אני סתם עם צבע נגד לייזר. הופה! עכשיו רק נהרוג את הסמוקי. לא, איך יכולתי לפספס אותו? רד ממני. וכן, אמרתי, יש פה אינסוף פריזים. קשה לנצח בקרב הזה. יש, הפכתי אותו. כן, אני מעדיף להפוך את כל השחקנים בקבוצה היריבה מוקש. מוקש, אני פשוט לא ראיתי אותו. הקנה שלי היה לצד אחר, 7-6 בדקה האחרונה, איזה מתח. יודעים מה אני אעשה? הפון די גבוה, אני לא במקום די גבוה. אוי אוי אוי, 7-7. טוב, אנחנו מנצחים בתיקו, או שלא. אני מגן על הדגל, שכל הקבוצה השנייה שלי תעשה מה שבא, אני מגן על הדגל. וכשאני מקווה שהם יצליחו לתקוף את הדגל שלהם, להביא אותו תוך חצי דקה. וכדי שננסח, מה אתה חושב לעצמך? כן, אין לנו כמעט שום סיכוי שבעולם. לא. לא, הם ניצחו אותנו. תסתכלו איזה באס הזה, הם ניצחו אותה. די. וזהו, תודה רבה סביבים, אם אהבתם תנו לייק. תרשמו לערוץ אם אתם רוצים לעקוב, נתראה בפרק הבא ויאללה ביי.